Mon ami, mais je suis très heureux de te voir. Je parlerai en hébreu parce que je peux parler français, mais pas si bien. Ce que je veux dire, c'est les choses sur la question entre la Tzafat et Israël que Meir מטפח בשיטתיות. הוא אוהב את צרפת, הוא נאמן לצרפת, אבל הוא מאוד מאוד אוהב את יחסי צרפת ישראל. והוא, אין פעם שהוא לא מדבר איתי על זה, איך לחזק את הקשר הזה, שהוא כל כך חשוב, לא רק לישראל, קודם כל לצרפת עצמה. הוא יזם בפרלמנט, באסמבלה, הוא יזם שם פעולה שבאמצעותה אפשר להביא את הניסיון של ישראל ולוחמה בטרור לטובת צרפת ולאזרחיה. ואגב, בלי קשר לעמדה מפלגתית כזו או אחרת. הוא מאמין בכך שיחסים טובים עם ישראל זה דבר שהוא טוב לצרפת ולאזרחיה. ולכן... דיברת עם הנשיא החדש. אכן, הוא כל פעם מרגל לי בשיחות, הרבה פעמים יוזם שיחות כשהוא מאיר את תשומת ליבי על הדברים החשובים שהם חשובים לצרפת ולישראל, גם עם הנשיא הקודם וגם עם הנשיא החדש, מקרו, וגם עם מנהיגי ציבור צרפתיים שמגיעים לישראל, ואני חייב להגיד גם שאנחנו מגיעים לצרפת. הוא חסיד גדול של צרפת ושל הקשר בין ישראל לצרפת. הוא לא מפסיק לפעול בעניינים של מעניינים את העולים מצרפת. הוא מדבר על, קודם כל בלחץ שלו, הכרנו ברוקחים, הכרנו גם ברופא שיניים, ועכשיו בלחץ גדול שלו אנחנו הולכים לטפל ברישיונות נהיגה ובהכרה בתעודות ועוד נושאים רבים אחרים. כל הזמן הוא מדבר איתי על הדברים שחשובים לדוברי הצרפתית ולאזרחים צרפתיים שנמצאים בישראל. המנוע שדוחף את הדבר הזה, לא רק אצלי, אלא אצל כל שרי ממשלת ישראל, זה מאיר חביב. אני מאמין במאיר, אני בטוח שגם אתם.